אנחנו אוחזים בתניה פרק למד זין, עמוד מם זין בתניה. זוי סבוי דחרס. אנחנו באמצע הסוגיה איך שמעלים את העולם ומבארים ומזכחים את העולם ועושים את העולם שידיר או לא יסבורך. אז דיברנו בשיעור הקודם שמקיימים מצווה בחפץ הגשמי, אז החפץ הגשמי נהפך להיות מרכבה לרצון השם. דבר נוסף, הכוח של הנפש החיונית שעושה את המצווה מתעלה ונכללת באור אינסוף. גם כשאדם מקיים מצווה בדיבור, אז הדיבורים הרי באים כתוצאה מאכילה ושתייה שהוא אכל, יש לו כוח לדבר, אז כמה שהוא מכניס יותר אנרגיה בדיבור, אז הוא מעלה יותר כוחות של הנפש החיונית. גם במחשבה יש מעין זה, אבל לא דומה לעניין של דיבור, כי הכמעט שפתיו, אב ומעשה. לעתיד לבוא, שכל החפצים שבעולם התנהלו לפי רצון השם והתבררו, אז כל העולם כולו יגיע לידי תיקון. אבל התכלית של דירה בתחתונים זה עדיין מתחיל כבר בזמן הגלות, שגם היום במקום החושך והקליפות, שכבר היום יהיה את העניין של דירו בתחתונים. איך הפעולות שלנו במציאות הפרטית של כל אחד ואחד גורם את הבירו והזיחוך שכל העולם כולו יתעלה. אז התחלנו לדבר על זה בתחילת השיעור הקודם, והיום נראה את זה בפנים. איך בכלל המאזן בכלל גורם שיתעלה? כל העבירות שעושים זה לא מציאות אמיתית, וכל העניינים הבלתי רצויים שישנם בעולם דוחים את זה. כלומר, יש בעולם המון דברים שליליים שקורים, והם מנקים את העולם. עכשיו, עבירה זה משהו של עדר, מצווה זה מעשה אמיתי, איחוד זה נצחי. אז כמו שתגיד, יש הרבה אבק, הרבה לכלוך, פתאום מישהו מכניס מנורה אחת קטנה, אז כבר נהיה המון אור. אז כל האיסורים שעם ישראל עבר והעולם עבר במשך כל הניקה המון מהלכלוך של העולם. והמאזן בין טוב לרע, לטוב יש כוחות פי הרבה יותר מאשר רע. עכשיו, זה דבר ראשון, הטוב הוא נצחי והרע הוא לא נצחי. הדבר שני, אתה צריך לקחת את המאזן של המצוות שעשו עם ישראל מאז מתן תורה ועד היום. זאת אומרת, המצוות כולם עומדים. העבירות כבר נמחקו על ידי תשובה ואיסורים וגולוס. אז דברים שליליים מתנקים, ודברים חיוביים נשארים לנצח. מצוות לא נגמרו. כל מצווה היא נצחית. דבר שלילי, אפשר להזיז אותו, להסיר אותו, הוא לא נשאר. אם ניקח את כל המצוות שעם ישראל עשה מתחת הגלות במסירות נפש, אז בלשון הרמב״ם הלכות תשובה, שחשבון של מצוות ועבירות, רק מי שיודע את הערך של מצווה לפי המעמד ומצב של האדם שקיים את המצווה, יכול להבין מה הערך של מצווה אחת. יש הרבה עבירות שאין להם שום, לא מלכלכים את העולם, לדוגמה. תינק שנשבו, ששוח הכי קרשבס, מביא קורבן אחד, ואדם שיודע, אז כל מלוכה וטולדה, הוא כבר צריך להביא. זאת אומרת, יש הרבה הרבה דברים לא טובים. כדי שעבירה תלכלך, צריך לדעת שזה עבירה. אם לא יודעים שזה עבירה, זה לא מלכלך. כמו שתינוק מלכלך בטיטול, אז זה לא מלכלך. ורבב על מי שיודע, אז זה מלכלך. יש הרבה עבירות. עבירות מלכלכים מתי שמי שעובר בפועל עובר עליהם. דבר ראשון. עכשיו, ישנם, היו דברים בלתי רצויים במשך כל הדורות. היו. אז הדברים שהעולם עבר, ועם ישראל עבר, תיקח את המצוות לידך, מצווה שנעשתה במסירות נפש, בקושי רב, בניסיונות קשים, בזמנים לא זמנים, בפרוטיוס יסר, מצווה שיהודי עושה היום בסוף זמן הגולוס, עם כל הקשיים שיש היום, מכל מיני דברים, והוא מקיים, יש לה ערך הרבה יותר מהמון המון דברים שליליים שעשו בזמן אחר. כי המצווה היום נמדדת באופן אחר לגמרי, לפי המעמד ומצב שאנחנו נמצאים היום, לפי האור שנמצא היום. מצווה של זמן הבית, זה מצווה של היום,
אין לזה שום דמיון. כמו שאלתר רבי אמר, שהאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, אז בעיקר זה היה דור של איקריס דמשיחה, אבל היה דורות של זמן המקדוש, אבל המצוות אז היו דברים שנעשו בדרך ממני, שראו את אור השם בגלוי בעולם. היום שלא רואים ויש כל כך הרבה שאלות וקושיות והפרעות ועלמות והסתרים, ובבוט יסייסו, כל מצווה שעושים היום, אחרי מה שהיה בדור האחרון בשואה, אז זה סוג מצוות אחרות לגמרי. זה לא משנה אם האדם היה בשואה או לא היה בשואה. שואה זה דבר שזה אלם ואסתר על הלקוס בתכלס. שבנו יחידו של הקדוש ברוך הוא היה מה שהיה. באופן הכי, הכי קיצוני לחלוטין. אז כביכול מצד הטבע של הדברים, מצד הטבע של אילומה זה מצד טבע של נפש הסיכליס. נפש הסיכליס, לא נפש הבא מזה. נפש הסיכליס. אז השאלות והקושיות הן בלי תשובה. ובלי תשובה באופן קיצוני. אז, ובכל אופן, יהודים דבוקים בהשם וקיים מצוות, בתכליס הדבקות ובתכליס ההידור, למרות הכל, ולמרות שאבותינו סיפרו לנו ממבט ראשון, זאת אומרת, זה לא שמספרים לך איזה מקרה שהיה לפני 1,000 שנה באיזה עיירה, דברים שאתה ראית בפועל ממש, ובאופן שהשכל לא יכול להבין את זה. זה מדובר על תינוקות וילדים וצדיקים ויראים ושלמים וכולו וכולו. אז במילא המצוות שעושים בדור שלנו בכלל, כל המושג של מצוות שעושים, זה בא אחרי משהו אחר לגמרי, אחרי באופנים, וכן הלאה וכן הלאה, תמשיך הלאה ותלך הלאה. היום שאתה מצליח לשכנע בן אדם שניח תפילין, שסבא שלו לא דיבר איתו על זה, והוא מעולם לא יודע מה המשמעות של זה בכלל, חוץ מזה שזה בעיניו ואיזה משהו שהוא מסורת כזאת, שגידו כן תניח כל יום תפילין אל תוותר בשום פנים ואופן, ותגיד קריאת שמה, הוא לא למד מה זה מצווה, לא יודע מה זה מתנתרה, ולא למד המשמעות של תפיל, המשמעות של מצווה, ובכל אופן הוא מקיים מצווה. בכל אופן הוא מקיים מצווה. זה משהו אחר לגמרי, זה הערך. הרמה הוא כותב, רק השם יודע להעריך מצוות. כמו בצדוקה. אחד נותן 50 שקל, אחד נותן 500,000. זה שנתן 500,000, הוא אומר, תשמע, ממש נתתי זה להיפטר מהמיסים, בן כה אני צריך להעביר את זה למיסים. נתתי וגם קיבלתי כבוד. והשני נתן 50 שקל ולא יודע איך הוא ישלם את השכר לימוד לילדים. אז זה הרבה יותר נעלה, ופה ממש, איזה 50 לזה, עם זה בנו בניין ועם זה בקושי קנו איזה שתי לחם לישיבה, אבל באור שנפעל בעולם, בדיר ובתחתנים, אז זה שולי בערך לגמרי, אז נפעל. זה גם במצו, זה גם באברס, שני הכיוונים בחייה. עכשיו תחשוב כמה איסורים עם ישראל עבר, וכמה תיקונים היה במשך כל הגלות הארוכה. בכל זאת, ובכל זאת יהודים יראים ושלמים משתדלים ועושים ורוצים וכו' וכו', אז זה הערך של זה המון, אז זה אדיר בתחתונים נמצא. בעיקרון הקורבנות ומחפרים את החלק שמנקים, הקורבן של שחר ושל בן הארבעיים ושל ראש חודש, שמנקים את העולם לכאורה מ... כן, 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 זה קורבנות שהיו אז. שם היום סתם במה שפילו זה מנקים. שם פה מספסנו. כן, אליהו מקריב תמידים בכל יום, כך כתוב. של יהונובי מקרים גם היום קורמנות. אז מצוות הם נצא, אבל לכאורה לא צריכים להימחק באיזשהו שלב. לא מצחים, נמחקים. דברים שליליים נמחקים. דברים חיובים צריך לדעת, כמה שיותר מתחזקים במצוות, אז מוחקים את הדברים, ויש תשובה, ערעור את תשובה, יש כל הזמן. ערעור תשובה, עוד פעם תשובה, עוד פעם תשובה. כמה שהתשובה יותר חזקה, זה מוחק יותר, כן. צדיקים רואים את העולם במשקפיים האמיתיים, איך שהעולם נראה. שהרב אומר שהעולם מוכן לגאולה, זה לא הכוונה רק בתור לימוד זכוס, חס ושולם, רק לימוד זכוס, אלא הכוונה לומר שמצד כל מה שהעם ישראל עשה במשך מאז מתן תורה, אז העולם הזה, העולם כבר מוכן, יש עוד מה לעשות, בסדר, אפשר להמשיך את זה אחרי הגאולה גם, וימשיכו בזה אחרי הגאולה, כי נלמד בפרק למד זין, שדירו בתחתונים נשלם בזמן הגאולה, דירו בתחתונים זה לא נשלם לפני הגאולה, העניין של דירה בתחתונים זה פרויקט שעד זמן הגאולה נשלם במצב מסוים, ובזמן הגאולה הפרויקט הזה נשלם לגמרי, שיוכלו לקיים את כל התרי"ג מצוות, בית המקדש, כהנים ולוויים, יהיה קיום שלם. אבל בגאולה זה עניין של שלמות, לא?
שלמות הכוונה לא אומרים, היום אנחנו לא יכולים לקיים רוב המצוות, אז זה לא רק שלמות, זה משהו עיקרי, כי אין לנו אפשרות לקיים את המצוות הללו, זאת אומרת חסר חלק, זה לא רק שאת התפילין לקיים יותר בעידור, רוב רובם של המצוות אפשר לקיים, וזה חלק מהשלום עשה כוונה של דיור בתוך דיינים. אז לכן חייבים להגיע... איפה ההמשך של העבודה? אז, בזמן הגאולה, חייבים להגיע למצב שנוכל לקבל את בית המקדש ולקיים קורבנות, שמיטים ויובלים, כדי להשלים את הכוונה של דיור בתחתינו. אז זה לא השלימות, אז... משלימים, וגם מה שמשלימים, אחר כך הדברים שכן עושים, צריכים להביא אותם לידי שלימות יותר. יש פה עבודה גם של מה שעשינו, וגם דברים שעדיין לא היה אפשר לעשות בכלל. בואו נראה בלשון הפרק. זאת ועוד אחרת, שיהודים מקיים מצווה, שכוח נפש החיונית, המתלבשת באותיות הדיבור, תלמוד תורות תפילה וכיוצא בהן, או מצוות מעשיות. הרי כל גידולו וחיותו מאדם שהוא מקליפת נוגה ממש, הכוח של נפש הבא משאדם מדבר תורה ותפילה, זה בא מהדם שבאדם. הנפש החיונית בכוחה להניע את הגוף בכוח הדם. והדם בא מאכילה ושתייה, יש לאדם יותר חיות, בגוף יש יותר דם, אז קיום הנפש יותר חזקה בגוף, והגוף יותר גדל ומתרחב, שהן כל אוכלין ומשכין שאכל ושתה, ונעשו דם, שהיו תחת ממשלתה, של מי? של קליפס נגה, וינקו חיותה ממנה, ועתה היא מתהפכת מירה לטוב ונכללת בקדושה, האוכל והמשקה היה קשור עם קליפת נוגה. ועכשיו, שיהודי מקיים מצווה, אז הוא הופך את זה לקדושה. וזה לא היה כך שייך לקים אקליפסת נס. זה היה תחת כל הדברים הנוטרלים שבעולם, מכילה ושתייה, זה תחת ממשלת קליפס נוגה. שיהודי מקיים בזה מצווה ומעלה את זה לקדושה, על ידי כוח נפש החיוניס, הגודל ממנו, ממה? גדל ממנה מאכילה ושתייה, שנתלבש באותיות אלו, והרי הדם מתחדש כל יום. האוכלים ומשקים כל יום יש מחזור דם מחדש. הדם כל הזמן מתחלף ומתחלף מכוח האכילה ושתייה, ועכשיו הוא מדבר באותיות אלו, או בעשייה זו, אשר, הן אין פנימיס רצון לסבור, המצווה זה רצון השם בלי שום אסטפונים, וחיוסון של האותיות שהוא מדבר, או החיות של העשייה, נכלל גם כן באור אינסוף ברוך הוא, שהוא רצינו לסבורך, ובחיוסון נכלל ואוילה, גם כן כוח נפש החיוניס. צריך לשים לב שהוא מדבר כאן כרגע, לא על העיוור שמקיים מצווה, אלא על הכוח של הנפש החיונית שנמצאת בתוך הגוף. העיוור שמקיים את המצווה, כבר למדנו בפרק חב ג' שכל עיוור שמקיים מצווה, אז העיוור הזה נעשה מרכבה לרצון השם. מרכבה, יד המחלקת צדקה. פה הוא מדבר על הכוח של הנפש החיונית, הכוח, האנרגיה שבפנים, יש פה כוח רוחני, והכוח הרוחני הזה שמתלבש בדם, ואני כרגע אומר את האותיות של תורה ותפילה, או החיות של אותו חפץ גשמי, ואני מחבר אותו עם רוצן השם, אז הכוח הזה נכלל ברוצן השם, כי הכוח הזה כרגע כל כולו עסוק באותיות התורה והתפילה. אז מכיוון שהחיות של אותיות התורה והתפילה נכלל, במילא גם כל הגידול והחיות מהדם, שהדם נוצר מאכילה ושתייה, הכל מתהפך מראה לטוב ונכלל בקדושה. אז במילא ברגע שיהודי מקיים איזה מצווה, או אומר איזה דבר תורה, כל האוכלים והמשקים, שהוא אכל לפני זה, כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, לא רק האוכלים והמשקים, אלא כל התנאים שאפשרו, שיהיה את האוכלים והמשקים הללו, העיקר והשדה והחורשים והזורים והקוצרים, ועל דרך זה כיסא ושולחן וכל מכשיר שעזר ליהודי שבאמצעותו יכול לקיים את רוץ נשם, על ידי זה, זה מתעלה לקדושה. שאלת השאלה, טוב, כל אחד ואחד באמת עושה מצוות עם דברים גשמיים, והוא מעלה חלקים נרחבים לצד הקדושה, אבל עדיין יש עולם ענק, מה קורה עם כל הרש מדינות שלמות ששם לכאורה לא דרך יהודי? ועל ידי זה תעלה גם כן קלולוס קליפס נגה, שהיא קלולוס החיוס של אלומה זה הגשמי והחומרי. ברגע שיהודי מכניס את האוכלים ומשקין שהוא אוכל,
על ידי זה הוא מעלה גם את כללות קליפת נוגה, שהיא כללות החיות של העולם. זאת אומרת, קיום המצוות לא מעלה רק את הדברים באופן ישיר, אלא את כל הדברים הגשמיים שבעולם. לדוגמה, כמו שאמרנו, כיסא ושולחן, אז מישהו היה צריך לטעת את האילן שאותו קרטו וממנו עשו את העץ. אז כל אלו שחרשו וכל אלו שעבדו במפעל שמזה נעשה כיסא ושולחן, וכל מי שיתעסק בבית חרושת לבנות את אותו בית חרושת, שבאמצעותו יהיה כיסא ושולחן שעליו יהודי ילמד תורה וישב, אז בעקיפין הדברים האלו, אז בעצם כל הדברים מתעלים ונכללים, תלוי עד איזה רמה. אבל כל פנים הדברים מתעלים, מכיוון שסוף כל סוף, כל הדברים האלו קשורים עם צד הקדושה. זה מה שיהודי פועל בעולם, מעלה את כללות העניין. כדי שהעניין יהיה בשלימות, צריך היהודי לקיים את כל תרי"ג מצוות. מכיוון שתרי"ג המצוות זה רצון השם שמתגלה בשסע גידים וברמ"ח איברים, וברגע שכל יהודי בתור פרט מקיים ברמ"ח איבריו ושסע גידים את רצון השם, אז מילא כל גופו הגשמי נעשה אדיר או לא יסבורך. ומכיוון שכללות חיות העולם קשורה עם 60 ריבון נשמות ישראל, שהם כללות החיות של כל העולם, כלומר כל יהודי יש נשמת העולם זה עם ישראל, ו-60 ריבון נשמות כלליים הם כללות החיות של כל העולם. אז אם אלה שכל יהודי עושה זה מתרי"ג איברים שלו, אז כללות חיות גופו, נפשו, החיונית, מתחברים לצד הקדושה, ועל ידי זה כל העולם מתברר ומתעלה לצד הקדושה. וביות ולא עושיד לו וכל היקום כולו, כל הבריאה כולה תגיע לידי קיומה, כי כל הנבראים, גם אומות העולם, יקיימו את רצון השם לא עושיד לו. אז אם אלה העולם כולו יתברר ויזדחך, מכיוון שבנוער רואה לו כל הגויים וכולם יעשו את רצון השם, אם אלה העולם יגיע ליהודו. אבל עלינו להדגיש שכמו שאמרנו, שיש מעלה מיוחדת במצוות שעושים בסוף זמן הגלות, אז נכון שלא עושים לו וידירו בתחתונים, כי כבר יהיה בית המקדש ובמילא כולם כבר ירצו לעשות את רצון השם, אינו דומה איכות המצוות היום לאיכות המצוות בזמן שכבר יהיה בית המקדש. כי בכל אופן אמרנו שהמצווה נמדדת לא במציאות הטכנית של המצווה, אלא המצווה נמדדת בתנאים שמאפשרים את המצווה. ובמילא התחתון כתחתון זה בזמן הגולוס הרבה יותר חזק. בזמן שיהיה בית המקדוש, הוא יראה כבר עשור הניסים, אז יהיה לו הרבה יותר קל ויהיה לו הרבה יותר רצון לקיים את רצון השם. אז אין בין אלום הזה למייס המשיח אלא שיבוד מלכויס בלבד, או אלום כמנהוג הנוהג. בית המקדש יש ניסים, אבל מחוץ לבית המקדש בתקופה הראשונה של ימות המשיח, אז עולם כמנהוג הנוהג. במילא גם הבחיר חופשיס בעניין המצווה, עדיין יהיה בחיר חופשיס, באיזה אופן קיים את המצווה. וממילא גם מה זה יהיה עניין של דירה בתחתונים. אבל אין להשוות את מה שעושים עכשיו, לכן העניין של הריינחפ מצווס בסוף זמן הגולוס, שהאיכות של המצוות הרבה יותר, מכיוון שזה חושך כפול ומכופל, אז הדירו שנעשית על ידי זה באופן איכותי, זה הרבה יותר. ולכן אל תראה בכותב בפרק, בתחילת הפרק, תולו מעשינו ומעשינו כל זמן משך הגולוס. ומה עם המצוות שעשו בזמן הפייס? זה המשיך אור אלוקי. אבל הסוג והמסירות נפש והאיכות של מצוות שנעשו בזמן הגלות, בזמן של חשך כופל ומקופול, גורם את עניין הדירה באופן הרבה יותר עמוק. שלכן... זה שבגר הזה יש עם קיבס. כן. אז זאת אומרת, כשאתה נמצא בזמן הגולוס, יש את היצרורי, לא זה. לעתיד לבוא, היצרורי חדש, וגר זה בן כנס. לעתיד לבוא יצרורי, לא יהיה יצרורי, לעתיד לבוא. מה? יצרורי, יצרורי לא יהיה. אז אין לך... אז האיכות של המצווה היא פחותה. כן. כי בגור זה בן כנס... זה, בפשטו זה הולך על הזמן של, של תקופה השנייה של ימות המשיח, שלגמרי כבר אומות העולם יהיו בשמחה עם עם ישראל לחלוטין באהבה גדולה. התחלה יהיה בדרך כפי, יהיה בדרך מלחומה, בהתחלה ינצח את כל האומות, להביא אותם לכזה מצב שזה יהיה
אז יהיה בזה שלבים, עד כמה זה בשמחו וטוב לבוב מצד אומות העולם. התחלה יהיו חייבים לקוף אותם לעניין הזה. יהיה לכם לחמס השם וינצח. אחר כך להביא לכזה מצב של ונועה רואה לו כל הגויים, אז זה לא, זה שלב שמכינים איזה לקראת זה. זה יכול להיות שזה יהיה שלב קצר מאוד. אבל ההבדל בין יהיה לכם לחמס השם וינצח, וניצח כל האומס מסביבו, וגור זאב עם כבס ונועה רואה לו, ונועה רואה לו כל הגויים, ואומרו נלך בייס השם, אז יש פה איזה, זה לא קורה בפשטוס, זה תלוי באיזה אופן הגאולה תהיה, כמה גילוי לקוס יהיה, שזה יגרום בכל העולם כולו לעבור מהר ממצב של להילחם עם משיח, למצב שנפכים להיות חסידים שלו. חסידים ונועה רואה לו כל הגויים. אז המעבר הזה, זה תלוי בפועל איך יהיה, באיזה אופן יהיה הגאולה. אתה צריך לשכנע אנשים שחיים עדיין באלומה זה לגמרי, ועוד לא מכירים מאלוקות. מדברים לא על השליש של עם יקרת, על השני שליש של הגויים שלא שמעו אף פעם על אחדות השם, לא שמעו, לא למדו לא תניא ולא למדו שום דבר. זאת אומרת, להביא אותם לכזה מצב שהם ירצו לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבו, וירצו לעבוד בביס המקדש, בירצוי לנו הטוב. אז זה תלוי באיזה אופן יהיה הגילוי של משיח, עד כמה זה יגרום שיהיה שאיבה והתקללות של העולם, זה יכול להיות תוך רגע, אבל בפשטוס הרב תמיד דיבר, אמר שזה יהיה שלבים, שני תקופות. כמה יהיה התקופה הראשונה? זה תלוי בנו באיזה אופן זה יהיה המעבר מתקופה ראשונה לתקופה שנייה. בין השלב שהרמב״ם כותב שההבדל הוא שיבוד מלכיס, לשלב של מול האורץ דרס השם, שאיסה כל אילום כולו, זה רק לדרס השם בלבד. שזה הרמב״ם מתחיל את הלכס משיח, ומסיים שיהיה לו איסה כל אילום, עסק זאת אומרת זה יהיה הביזנס שלהם, זה יהיה החיים שלהם. אבל לפני זה הרי היה מלחם את השם ינצח. אז זה איזה מעבר מסוים אחד. נו, בעזרת השם זה יהיה מהר. כי כמה שאנחנו מכינים את העולם שיהיה יותר מוכן, במילא הגילוי אור יהיה יותר עוצמתי ויותר פנימי שיחדור במציאות העולם. אנחנו מכשירים את העולם לאיזה סוג גילוי אור יהיה בתחילת הגאולה. וכמה שנכשיר יותר את העולם עכשיו ואז, אז במילא הגילוי אור אלוקי יותר עמוק ויותר פנימי, שהעולם יוכל לקבל את זה וזה יחדור במציאות העולם, שירצו להיות שותפים לעניין הזה. אתה רוצה הרי לגרום שיהיה אצלם בשמחה. משיח שמגיע בהתחלה במלחמה, זה רק ההתחלה. אבל המטרה היא הרי שיהיה בסוף, ונועה רואה לו כל הגויים. כאשר, אז איך מעלים את כללות החיות של אלומה זה הגשמי? כאשר כל הנשומו, ונפש של איקי שבכל ישראל, המסחלקס בפרוטיוס לשישים ריבוי. הביאו הקליפה קשור עם הקיום המצוות שאדם עושה. כל נשמה שבכל ישראל יש 60 ריבו, נשמות פרטיים, תקיים כל נפש פרוטיס, כל תרייג מצטר, אז אם אלה הכללות קליפת נוגה, שהיא כללות החיות של העולם הזה הגשמי, לא יישאר שום דבר בעולם שלא יתברר ויעלה לקדושה, אז העולם יהפוך להיות דיר בתחתן, מלכוס יעיר בעולם. ומכיוון שהובטחנו שבוודאי סופו של כל יהודי לעשות תשובה, כי הבטיח אותו יוסף ישראל לעשות תשובה, אל תרב מביא זה גם בטני וגם בשולחן ערוך, שכל יהודי יחזור בתשובה, לא יכול להיות, כי לא ידרך ממנו נידרך. אז מילא כל אחד יקיים את כל התרי"ג המצוות. באיזה אופן מעלים את נפש החיוניס? אז כבר למדנו כמה פעמים בחסידות, שדיר בתחתונים זה משני פרטים, שמירה על מצוות לא תעשה, וקיום מצוות תעשה. המשל שאל תרב מביא בליקוטי תורה, שכמו שהמלך מגיע לבית, דבר ראשון צריכים לנקות את הבית שלא יהיה לכלוך וטינוף בבית, ואחר כך אפשר לסדר ולתקן את הבית שיהיה בו כלים נעים שמתאימים למציאות של המלך שייכנס בבית. אז אי אפשר להכניס את המלך שיוכל להיות בבית באופן מתאים גלוי אם לא ניקית את הבית. אז שמירת שעשה לא תעשה מנקה את הבית האישי שלך, את הגוף שלך, את המציאות שלך, ומפריד את היניקה והחיות של הקליפה, כדי שאחר כך יוכל להיות המשכה אלוקית. לא מדברים פה כרגע מבחינה מעשית הלכתית, כי לפי הפירוש המובן כאן, נראה שאם אתה לא נשמע מכל שעשה לא תעשה, אין לך מה לקיים מצוות עשה. כי בכל מה אתה מכניס כלים נעים לבית, שעדיין הבית מתונף. אז זה לא הלכתית, פה הכוונה לא מבחינה רעיונית, צריכים את שני הדברים האלו יחדיו. אין אומרים לאדם רשע אוסף רשע וימנע מן המצוות. כי הכוח, חשבתי על מושל בזה, למה אין המושל די מלנים שלו.
ממש לגשמי, אתה אומר, מה אני אשים פה שולחן יפה וכלים ופרחים וכולו וכולו, שהבית עדיין עם תינופת, צריך קודם לנקות, זה במוש. בנמשל, מכיוון שהמצוות, יש להם כזה כוח עוצמתי, כשאתה מכניס מצווה לבית, זה עצמו גורם להזיז את התינוף. זאת אומרת, לכתחילה היית צריך להזיז את התינוף לפני זה. אבל אם לא הזזת את התינוף לפני זה, ברגע שקיימת מצווה, מכיוון שהמצווה זה חיבור עם האינסוף, הכנסת כאילו מנורות, כזה אור הכנסת לבית, שבדרך ממילא הלכלוך עוזב את הבית. לכן בקדושה לא אומרים לאדם, יש מושג שמצווה בו בעביר, אז זה לא מצווה. אבל אין חשבון במצווס. לא אומרים לאדם שבינתיים לא שומר שבת כהלכתו, שאתה פטור מתפילין. רגע, אבל עדיין יש פה דברים של לכלוך. זה לא קשור, הוא צריך לקיים את המצווה. המצווה הוא צריך לקיים. זאת אומרת, היות והעניין של המצוות, כל אחד זה עניין בפני עצמו. כדי שיהיה בית שלם, ושיהיה באמת דירה בשלמוס, צריך את כללות העניין בשלמותו. צריך באמת את הניקיון לגמרי. אז השלמות שכל ישראל יחזרו בתשובה, ואז יהיה ניקיון מוחלט של הגוף והמציאות, שכל הבית לא יהיה בו יוני בלתי רצוי, במילא יאיר גם האור של המצוות. מסביר אלתרן, מה זה מצוות לא תעשה? שסה לא תעשה... להפריד שסה גידים של דם נפש החיונית שבגוף שלא ינקו ויקבלו חיות באווירה זו מאחת משלוש קליפות התמות לגמרי. כתוב בזוהר ששסה מצוות לא תעשה, זה כנגד שסה גידים שקיימים בגוף של האדם. החיות של הנפש החיונית זה על ידי הדם. הגידים והצינורות שעל ידם הדם מתפשט. יש גידים, כל גיד זה צינור לחיות מסוימת. לכל אחד משסה לא תעשה יש קשר למצווה אחת. שיהודי נמנע מעשיית עבירה, אז החיות של הנפש החיונית שקשורה עם הגיד הזה, לא יונקת עכשיו חיות מהקליפה. מפרידים את זה מהחיות של הקליפה. שמהן נשפעים שסה לא תעשה, דרייסה וענפיהם שמדרבונון. החיות של שסה מצוות לא תעשה, וכל הענפים של האיסור מדרבונון, שיהודי עובר על זה, אז הוא מקבל חיות מצד הקליפה. זאת אומרת, יש הבדל בנפש החיונית של האדם שמקבלת חיות מקליפת נוגה לבין עבירה. הנפש הבאמית, למרות שהיא מרגישה את המציאות שלה, יש לה גם הרי מציאות של עצמאות, היא לא מרגישה את העניין של אינו את מלבדוי, אבל עדיין היא מקבלת חיות רק מקליפת נוגה, לא מגיעים מקליפות התמאות לגמרי. כשאדם עובר עבירה, אז העבירה הוא יונק, הוא עובר מקליפת נוגה, מגיעים לקליפות התנועות. שאז זה יותר קל למראה אותה? ברור, הנפש החיונית. הנפש החיונית שהיא רק מקליפס נויגה, בסדר, זה משהו נוטרלי, ואפשר תמיד לעלות את זה בחזרה לקדושה. אם ברגע שהוא עבר עבירה, אז כבר נהיה חיות, מגיעים לקליפס התמאס. אז להציא משם, אז היא יותר קל. ושוב, ברגע שהוא נפל לקליפה, מגיעים לקליפות התנועות, שוב לא תוכל נפש החיונית לעלות את הלשם, אם נטמעה בתומת השלוש קליפות התנועות. וזה גוף שלוש קליפות עטמות, יש אווירות שקשורות עם כזה קליפה וכזו קליפה, כמובואר בחסידות ובקבלה, הבדל בין גים מקליפס עטמס, יותר אווירות שקשורים לצד האהבה והחסד, יותר אווירות שקשורות עם עניין של קו השמאל, אז זה פחות או יותר גים מקליפות עטמות שלמדנו עליהם בעבר, שזה שלוש סוגים בתוך הקליפה בעצמה, איזה עבירה, כל עבירה מאיפה היא יונקת. כאן הוא חייב לעשות כבר תשובה. זאת אומרת, הנפש החיוניס מצד עצמה זה כמו תינוק שרוצה לאכול. תינוק שרוצה לאכול, אז זה נפש החיוניס, זה לא משהו שיונק מגיעים את ליפסת מס, הוא צריך את זה לצריך קיום גופוי וכולו וכולו. ברגע שהוא נפל בעניין של עבירה, אז פה כדי לחזור בחזרה, הוא צריך לעשות תשובה על אותו עניין, כדי להעלות את אותם חלקים מנפש החיוניס, כדי שלא יישאר פרט אחד מנפש החיונית שלא יעלה בקדושה. אז צריכים להיזהר שלא לעבור על אף אחד מי שעשה מצוות לא תעשה, שאין להן עלייה לעולם, כי עם ביטול והעברה לגמרי, כמו שקוסו וסחור החתומה ומנורץ. הדברים שקשורים עם קליפת נוגה נבראו כדי שיבררו אותם. אבל בלי מקליפות התמאות לגמרי, הם נבראו כדי לבטל אותם. כמו שכתוב שבירתן זוהי תקנתן. על זה וסחור החתומה ומנורץ. אז אם יש פרט אצל האדם שקשור ודבוק בגים מקליפסת מייס, אז הפרט הזה מהנפש החיוני שלו לא יכול לעלות אל השם. זה מונע אותו. מלעלות לא עשיד לו והתבטל. ברגע שהוא עושה תשובה, אם הוא נפל בעניין של ג' קליפות התמאות, זאת אומרת שהוא עבר על רצון השם, אז מה שהוא כרגע חוזר בתשובה,
כבר עכשיו, ברגע אחד, אז הוא מחזיר בחזרה את החיות. וזה העניין של שעשה מצוות לא תעשה. ורמח מצווה עשה מה העניינם? להמשיך אורן סוף ברוך הוא למטה. לעלות לו ולקשר ולייחד בו כלולוס הנפש החיוני שברמח עברי הגוף בייחוד גומו ליאס לאחוד עם ממש. רמח מצוות עשה עניינם? לרומם את הנפש החיונית ולעלות את זה בצד החיוב. כמו שאולו ברצוינו לסבור החליס לדיר בתחתנים. כל מצווה קשורה עם רמח העיוורים של האדם, עשיית המצווה קשורה לאותו עבר פרטי, השיהודי מקיים את כל רמח מצוות עשה, הוא מעלה את כל הנפש החיונית עם כל העיוורים שלה, ועל ידי זה נשלם העניין של דיר בתחתונים. הוא אומר פה להעלות את נפש הבאמית, לקשר אותה ולייחד אותה, להעלות זה על השעות, כמה לשנות פה שהוא אומר, להעלות, לקשר ולייחד. מגיע שאתה מעלה אותה שלב ראשון, היא יכולה ליפול בחזרה, אתה מקשר אותה ועד שהיא נהיית אחד עם הרצון האלוקי. והם, מי זה הם? העיוורים של האדם נעשים מרכוב וכמו יובס. האבות היו מרכבה ביטול מוחלט, כמו שמרכבה פתילה לגמרי לרוכב. ואין לה שום רצון משל עצמה. אז האבות היה העניין הזה בשלהם, שכל עיוורים היו מרכבה להשם, כמו שכתוב במאמרי אדמו"ר הזקן, אפילו בשעת השינה, לא היה להם איבר אחד שלא היה, שהיה לו עניין זולת הנקודה הזאת לשמש הסקויני. אז אצל האבות זה היה כל הזמן. אצלנו כל פעם שיהודי מקיים מצווה, בכל איבר שהוא מקיים מצווה, אז אותו איבר באותו רגע נעשה מרכבה לא יתברך. אז אם אלה כללות החיות של העולם הזה מתעלה, על ידי שכל עם ישראל יקיימו את כל התרי"ג מצוות. ומאחר שכללות נפש החיונית שבכל ישראל תהיה מרכבה קדושה להשם, שכל אחד יקיים את התרי"ג מצוות, במילא, וזה יהיה בימות המשיח. אז כללות נפש החיונית של עם ישראל כולה תהיה מרכבה להשם, אזי גם כללות החיות של אלוהים מה זה, שהיא קליפת נוגה עכשיו, תצא אז מתומתה וחלעתה ותעלה לקדוש ולהסמרכוב על השם. היות וכל הפרטים שבעולם נבראו רק בשביל עם ישראל, אז ברגע שכללות נפש החיונית שבכללות עם ישראל תתעלה לקדושה ותצא מתומתה וחלעתה, אז החיות של כל העולם יהפוך, וזה יתקיים לא עושה דלובי ביסגלוס כבוידוי וראו כל בוסר יחדוב, אז יהיה וניק לו כבויד השם, יהיה גילוי לוקוס שגם הגויים יהיה אצלהם יתאמת בוודאות מוחלטת האור האלוקי ויפיע עליהם באדר גאוי נוזוי וימו לכבוד השם אז כל האורת וישראל יראו עין בעין. כל העולם יהיה במצב של כעין בעין יראו, יראו את האור האלוקי בהתגלות עד שעם ישראל זה יהיה בבחינת ראייה כבמתנותרת כדכתיב עד תאורי סולודס כאשר מולקים לד מלבדי. העניין הזה שבני ישראל יראו אלוקות בראייה חושית, זה יהיה כמו שהיה בשעת מתן תורה. בשעת מתן תורה ראו בגלוי שאין את מלבדוי, ולכן כל העולם כולו היה שותף למתן תורה, כל אלומות העולם. אורי סולודס, זאת אומרת, היה פה עניין, זה נודע לעם ישראל. קדוש ברוך הוא הראה להם את האור האלוקי, שהם ראו את זה בעיני בשר, כמו שרואים דבר גשמי. ולא עושה דלו וזה יהיה בכל העולם כולו, ואז יושלם העניין והכוונה של דירו בתחתונים. מה עם ג' קליפסת מס? אוקיי, זה שהעולם יעלה קליפס נויגה. מה עם כל הג' קליפות הטמעות? הוא מדבר פה על הנפש של בנגל? כן, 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 אפשרות, כן. העולם הוא קורא לקליפת נוגה תומה, הרי זה לא תומה לתתחילה. זה תומה ביחס לקדושה. זאת אומרת, מכיוון שהיא לא משועבדת לקדושה באופן גלוי לכתחילה, אז זה עומד על... מה שלא מגלה אלוקות באופן אקטיבי, אז הוא נחשב תומה, כי יש פה את האפשרות ליפול לג' קליפות הטמעות. ומה זה חלטה? מלשון חולי. חולי. חולי, חלטה, זה עדיין זה מצב של חולי. זה לא מצב בריא. בריא זה מתי שמתחברים לצד הקדושה. פה זה מצב של חולי. אז ברגע שקליפת נוגה תצא מהתומה שלה ותעלה לקדושה, ממילא יהיה גילוי אלוקות בעולם, על ידי זה התבלו והתבטלו לגמרי כל השלוש קליפות הטמעות. זאת אומרת, היום
הדברים הגשמיים גם שהם מתבררים, עדיין יש ג' קליפות הטמאות. אבל אז שהקליפת נוגה תתעלה, בדרך מלא גם ג' קליפות הטמאות. למה? כי ניקוסון וחיוסון מהקדוש או אחשוב, ילדי קליפת נוגה ממוצעת ביניהן. פה הוא כותב דבר מעניין. קליפת נוגה זה ממוצע בין ג' קליפות הטמאות לצד הקדושה. אז זה שג' קליפות הטמאות הם רע, ואין בהם שום נקודה ושום טיפת חיות של קדושה, זה מכיוון שהם יונקים מקליפת נוגה, שקליפת נוגה מעורב בטוב ברע, אז הטוב שבה שייך לצד הקדושה. אז קליפת נוגה מעבירה חיות מצד הקדושה, והיא מתווכת ומחברת בין קדושה, ששם זה החיות האמיתית, ואת מדווה כמה השם אלוהי קרחם, למציאות של הקליפה. ברגע שקליפת נוגה תתעלה לצד הקדושה, ולא יהיה בה יותר את העניין של טוב ורע, אלא כל הדברים הנוטרליים שבעולם, דומם צומח חי מדבר, כולם יינקו רק מצד הקדושה, במילא ג' קליפות הטמאות לא יהיה להם איפה לינוק, כי הם יונקים דרך החלק הטוב שיש עדיין בנוגה, שהנוגה זה החלק הנוטרלי, אבל ברגע שהחלק הנוטרלי הזה יהפוך רק לצד הקדושה, אז במילא אין אפשרות שהם יקבלו את זה. אז ברגע שיהודים נזרים ברמת מצוות תעשה, שעשה מצוות לא תעשה, במילא הם מבארים את הקליפת נוגה שבהם הוא בעולם כולו, אז הקליפ, הממש קליפ, הגימי קליפ קצת מס, לא יכולים לנוק, כי אין להם איפה לנוק. ונים, שעכשיו מבינים מה שלמדנו בתחילת הפרק, שהכוונה האלוקית בכל העניין של בריאת העולם זה ימי סמשיח. כמו שדיברנו בפרק בשיעור הראשון, שימות המשיח ותחיית המתים זה לא מתנה על זמן הגלות. זה גילוי מה שפעלנו בזמן הגלות. פעלנו את העניין של דירו בתחתונים, מאז מתן תורה, ואז מגיע משיח ותחיית המתים, רואים מה נפעל, רואים את הפעולה של בירור וזכרור העולם, ונמצא כי כל תכלית של ימות המשיח ותחיית המתים, שהוא גילוי כבודו ולוקותו התברך, הוא להביא רוח חתומה מן הארץ, תלוי, בהמשכה, הדבר ראשון זה תלוי, בהמשכת הלוקותו ואור אינסוף ברוך הוא לנפש החיוניס, שבכללות ישראל בכל רמח יבריה, על די קיומה של כל רמח מצוות עשה, ב' הוא להעביר רוח חתומה ממנה, בשמירתה כל שעשה מצוות לא תעשה, שלא ינקו ממנה שעשה גידה. כלומר, התכליס על ידי המצווס, כי בעצם מצווס ומושיח ודירו בתחתונים זה הינוח. מצוות זה בירור וזכרוך העולם, זה עליית העולם, זה לגלות שהעולם, כל עניינו שהעולם זה גילוי אלוקוס, זה כל המציאות של העולם. אז אם אלה כמה שיהודים מקיים יותר מצוות, כמה שהמצוות נעשים יותר בחיות ובפנימיות ובאופן שהוא נהפך להיות חלק מהמצווה, והוא מוציא יותר כוחות מנפש החיוניס, ומברר יותר את קליפ הסנויגה, ומגלה שכל הדברים הנוטרלים עניינם לגלות אחדוס השם, אז כרגע הוא גורם את העניין של דירו בתחתונים. מה זה משיח? משיח זה גילוי דירו בתחתונים, שהתגלה העניין בגולוי, שהתגלה המציאות שרואים בפועל ממש את העניין של דירו בתחתונים. אז זה לא שני דברים, זה היינוח. שכר מצווה מצווה הפשט הוא אתה פועל בעניין של דירו בתחתונים כל הזמן, בקמוס ובאיכוס, אז אתה פועל בעניין של משיח. אז זה לא דבר נוסף, זה בעצם המציאות. וכמה שזה יותר חדור או זה, חסידס אומרת, שיהודי עושה זה יותר בפנימיס, יותר בחיות, יותר בשמחה, במילא הדירו בתחתונים יותר מושלמת. אם אתה עושה את הדברים לצאת ידי חובה, אז הדירו בתחתונים זה רק בחיצוניס. אתה עושה את הדברים יותר בכוון הסלב, יותר בשמחה, יותר במחשב הסלב, יותר בויודעתו היום ושווי סלובךו, במילא אתה מכשיר את העולם, כי דירו הפשט הוא שהדר יוכל לדור בשמחה ובהנאה באופן פנימי עד הסוף. אז כמה שאתה מנקה את הבית יותר, כמה שהמצווה נעשית יותר בפנימיות, בדרך ממילא אתה מושך שהאור האלוקי יוכל להתגלות בפנים. זאת אומרת, כביכול, המצווס והבית זה שם על פי חסידס, זה עד כמה האור האלוקי, עד כמה המלך יכול לחדור ולגור ולהיות בתוך מציאות העולם. אז כמה שאדם יותר עושה את זה, כשצריך לזכור שאדם לא יגיד, תראה, הרי בן כך זה יהיה, ואם לא יישא משיח, אחרי סוף כל סוף זה יהיה, אז מה יש לי להתאמץ עכשיו? אז כמו שאמרנו, מכיוון שהעבודה בזמן הגולוס שלו בערך יקרה, כי העבודה הרבה יותר איכותית, כי העבודה של האדם הרבה יותר פנימית מעצמו, במילא האופן שנמשך דירו בתחתונים, הגילוי הזה, נמשך באופן אחר לגמרי, כמו שאלתרבי מיד בתחילת הפרק אמר,
תולו מעשה נזר כל זמן משך הגולוס, ומצווה שעשו בזמן הבייס, הפוך, אז קימו יותר מצוות. אבל מכיוון שמדברים על האופן האיכותי, שהמלך ידור בדירה, אז כמה שהאדם יותר נותן מעצמו ומהכוחות שלו, אז אם אין הדירה נעשית ביתר סעד וביתר עוז. אז משיח ודירו בתחתוני, וכל המציאות הזאת של בירור על גוף הנפש, כל המושג של הוידס הבירור עם המצווה, זה הכל אותו סוגיה, זה לא קיים מצוות, אבל פרסי לזה הוידס הבירור, זה הכל העינוח, השלום, הסכבונה של דירו בתחתוני, שתתגלה ותתבצע באופן כללי, להיות ויש 60 ריבון נשמות ישראל, כל אחד פרטי, כל פרט ופרט מהנשמה שלו, וזה מה שהבעל שם טוב אומר, שיהודי מגיע למקום, הוא לא יודע למה הוא מגיע, אבל מביאים אותו מלמעלה למקום מסוים, כדי שיעשה שם דירו בתחתונים. נתקעת באיזה מקום, הגעת לאיזה מקום, קיימת מצווה, נתת צדוקה. שהרי אנשים היו נוסעים, הרי בעיה נותן תמיד מטבע לשליחות צדוקה. נסעת לשם, אתה חושב בשלך, יש בו דירו בתחתונים. תקיים שם מצווה צדקה. כל פרט כזה מזכך את המציאות של העולם, כתוב ביום יום, שהצדיקים הגדולים שיודעים את סדר המסעות, אז הם יודעים לאיפה ללכת. אז הם הולכים לאיפה שהם צריכים ללכת. ואדם רגיל, אז מלמעלה השגוחה פרוטיס מנהלת את כל אחד ואחד, שיגיע בזמן מן הזמן עם לאיזה מקומות שהוא צריך להגיע, כדי שהוא, כי יש ניצוצות שיכולים להתברר רק על די פלויני. יש לפעמים זוכר, נועית על חלק, חלק וחלק חבר. באופן כללי, כל אחד יש את המקום שלו ואת הניצוצות שלו, שהוא יכול לעלות, ובשגוח הפרוטיס במקום שהוא נמצא, ובדברים שבאים לידו, שהוא צריך להתעסק איתם בגשמיס, ולכוון אותם שיהיו לשם שומיים, אז זה הניצוצות שקשורים איתו, גם בזמן וגם במוקם. אנשים אומרים, הלוואי שהייתי בזמן אחר, אבל הניצוצות שלך נמצאים בזמן הזה. הלוואי והייתי נמצא. הפאזל שלך ונשמוס חוק שורה עם הזמן והמוקם הזה, במוקם הזה ובזמן הזה, יש את הניצוץ שקשורים עם הפאזל והחלקיק של הנשמה שלך, שהיא משלימה בזה את הכבוד של דירו בתחתונים. לכן רואים שהעם ישראל התפזר במשך הגלות במקומות שונים. יש מקומות שפעם היה, היום אין אף אחד, כי זה התברר. לא יוסיפו לא שום מצרים. התברר הניצוצות. היה בובל כל מיני מקומות שהיה פעם מוקדים ושם הניצוצות התבררו, אם מגיע לשם יהודי עכשיו, זה להוציא ניצוצות שמישהו אחר כך הביא עוד פעם. אבל באופן כללי יש שני מקומות שהתבררו, שהם כבר הגיעו, והשגור הפרוטי מביאה כל אחד ואחד למוקם שלו, מהשם מצד הגבר קוננו, כדי לברר ולהשלים את הכבונה של דירו בתחתינו.